זה נקרא המחייב, מחייב פה, ואפשר להגיד המאפשר. הדבר שבגללו אפשרי שיהיה לי רצון, יש דבר שאלמלא הוא לא היה אפשרי שיהיה לי רצון. יש, בוא נבדוק, האם משהו מחייב את זה שיהיה לי רצון? ואז הוא אומר, אולי לא, אולי שום דבר לא מחייב. ואז אני אומר, תשאל שאלה אחרת, תשאל לא מה מחייב את זה שיהיה לי רצון, מה מאפשר, כאילו מהו הדבר שבלעדיו לא היה לי רצון, לדוגמה, קיום? אם לא הייתי קם, לא יכולתי לרצות. אבל זה גם לא... ומהו הקיום? החוויה של התודעה שהיא שונה ממשהו אחר. אז אתה בודק, האם זה מחויב? ובעצם בשאלה הזאת, האם, כשאתה מגיע לסוף החקירה, כשאתה שואל את עצמך, האם זה שאני חווה, שאני נפרד ממשהו אחר, האם זה מחויב? האם באמת זה כך? אתה לא יודע. כי זה בעצם השורש של השכל, אתה מסתכל על השורש של השכל, על ההנחת יסוד הראשונה, ואתה מסתכל עליו בחוץ מהרגע, היא באמת מוחלטת? אתה לא יודע. איך משם אתה רואה סרט? ומשם אתה הופך להיות הסרט עצמו. אתה מתעקש, אתה מתעקש. אני אומר לך שהוא בזמן הקצר שהוא פה, הוא כבר רכש את המיומנות לענות לך לשאלה הזאת. נכון? הוא לא נראה לי הבין את מה שאני שואל. נבין. הוא שאל, אם הוא יגיע למצב הזה וזה וזה, איך משם הוא רואה סרט? מה התשובה? אין שאלה. לא, מה התשובה? הוא אומר, אם אני לא... הוא רואה סרט לקטע של הנאה בכלל. לא, לא, לא התרקחתי את הנועדה. הוא שואל שאלה, הוא אומר, אם הוא יגיע למצב שהוא לא ידע שהוא קיים, אז איך הוא יראה סרט? מה התשובה לשאלה? ברור שהוא קיים. התשובה היא שגם על שאלה, איך נראה סרט? בסדר, אבל אני... אתה עדיין נאחז לי בסרט? הסרט לדוגמה! רגע, לפני שאנחנו ממשיכים איתך, כי זו שאלה שאתה מתחוזרת על עצמך. לא, לא, יש פה עניין. אני לא, תמשיך לך, שנייה, אני רגע רוצה לסיים איתו. היי, חברים. רגע, תעצור, תרשום, רגע. עוד, לא הסברתי, לא הבנת. אולי זה לא שתראי לא שחזור, מהחוויה שלי לא שמעתי שהסברת את זה. לא, יכול להיות שגם לא הסברתי. רק תגיד, אני לא הבנתי, כי זה אתה יודע. כאילו לא הסברת, אבל לא הסברתי לו. לא, לא שמעתי שהסברת. יש פה זה. שנגעת בנקודה הזו. בסדר, בסדר. יש פה זה. צריך לדייק, לדייק, זאת פעם. יש פה זה. לא, אולי זה לא הבנת. רגע, אנחנו איתו. מה אתה משפט? גם אני דיבר את המשפט. בסדר, זה מה שרצה להגיד לה. כן, דבר. איך קורה מצב כזה, יום אחד אני מרגיש מלא, וכאן למחרת הבוקר, כאילו, אתה הנחת נכון, שאני הבנתי מה שאתה הסברת, זה שבעצם, למה אני מרגיש חסר? בגלל שאני חושב, כן? כי אני חושב שזה חסר, ולכן אני מרגיש חסר. אבל אם, איך קורה יום אחד... בוא נראה מה אתה מניח, כן, עכשיו תגיד מה שאתה מניח. כן, איך שאני הבנתי. אז עכשיו, איך יום אחד... לא, אבל עכשיו, אבל עכשיו, עכשיו כשאתה מתחיל את השאלה, עכשיו אתה מתחיל את השאלה, נכון? אז תשים לב שמה שאתה אומר עכשיו זה הנחה. אתה מניח שמה שאתה אומר עכשיו נכון, אז יש לך שאלה. מה אתה מניח, מה עכשיו אתה מניח? בחוויה שלי זה שיש מצב שיום אחד אני מרגיש מלא, מחרת אני קם בבוקר, לא קרה שום דבר במחשבה שלי, שום דבר כמו תפיסה במחשבה שלי, ומרגיש חסר. אני אסביר את השאלה שלך, שנראה שהבנת אותה. שתגיד לי ברחוק, הכי רחוק. תסתכל, אתה שואל שאלה כזאת. אני אמרתי שהרצון נובע מעצם זה שיש לך תודעה שעובר המבדילה בין השניהם. ולכן תמיד אתה חווה חיסרון. ואתה שואל שאלה, אתה אומר שבחוויה האישית שלך אתה חווה שיש לפעמים שיש לך חיסרון, ויש לפעמים שאין לך חיסרון, ולמרות שבשניהם אתה בשכל, אתה אומר, איך אתה אומר לי שהשכל מחייב את זה שאני אחווה חיסרון? הרי שאני משנה בשכל ולא חווה חיסרון. נכון, זה מה ששאלת? זה מה ששאלת? אמרת, יש ימים שככה, ויש ימים שככה, נכון? אותו שאלה, רק כיפור. אבל, זאת הנחה לא נכונה. כי אם אתה תתבונן פנימה, אין אפילו יום אחד, או רגע אחד שאתה לא חווה בו חיסרון, זה פשוט לא נכון. אתה אולי מחליף את הצורות של החיסרון, אפילו שממש טוב לך, זה בגלל שאתה חווה חיסרון שאתה רוצה את ההיפוך. אפילו שאתה אומר, איזה יום טוב היה לי היום, זה בעצם בגלל שאתה ממש חסר לך להרגיש יום טוב, אחרת לא הייתה כל כך נהנה ממנו. תבין, אפילו שאתה בטוח שאין לך חיסרון, אתה מרגיש מילוי, זה בגלל שיש לך חיסרון, אחרי אתה מרגיש מילוי. מה שאני בעצם טוען, שתמיד יש לך חיסרון. עכשיו, אתה הנחת הנחה. ולכן כשהתחלת את השאלה, אמרת לך, שים לב שעכשיו אתה מתחיל להניח הנחה. אבל אם יש לך תמיד... רגע, אני אסביר לו. אבל אם יש לך תמיד... אתה הבנת?
לא, אני פתאום צרם לי משהו. שאמרת תמיד, אז אם יש לו תמיד חיסרון, אז תמיד אין לו חיסרון. אני שמח בשבילך, מקסים גם לזה. כן, אתה בקיצור, אז מה זה אומר? שאתה בעיניך אין שאלה, נכון? אז איפה, אז תתרכז בכלום, עכשיו אני איתו. אם אני איתנו ככה, זאת שאלה, מה אתה רוצה? אז מה אתה אומר? אז אתה אומר ש... לא, אני שמתי לך מהושה, אתה מבחינתך הגעת למסקנה שאין שאלה? יש, יש. יש, יפה, עכשיו אנחנו איתו. כן, מה השאלה? כן, שאתה אומר, אני רוצה אומר, השאלה. אז בואו מכן, קודם כל את השאלה שלך, הבנתי, נכון? כי שם אתה עוד היססת. זה כמו שאני הבנתי משהו. תעצור, תסביר את השאלה. קודם כל, מה הבנת אותי? בוא נתחיל למה הבנת אותי, אחר כך מה שאלת, מה הבנת אותי? מה שאתה אומר, גם כשאני מרגיש מלא, אני מרגיש חסרון, אני לא יודע שאתה מרגיש חסרון, משהו כזה. רגע, לא יצויר שזה נכון, זה ענה לך על השאלה שלך? לא, אני לא יודע... מה הייתה השאלה שלך מלכתחילה? מה שאלת בכלל? אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אני טענתי שקיומו של הרצון נובע מכך שאתה מבדיל בין יש להם. זה הובן מה שהטיעון שלי? לא, אני רק בנקודה הזאת, זה לוקח במחשבה, כי אחרי זה, לא יודע מה. אני טוען, בוא נתחיל מההתחלה. למה אתה רוצה? כי אתה חושב שמשהו חסר. ולמה אתה חושב שמשהו חסר? כי תמיד משהו חסר. מה זה למה? תראה לי מה לא חסר. מה זה למה? אני חושב שזה חסר. אבל מה שהוא אומר... שיום אחד במלוא. והוא טוען שהוא לא חווה את זה, הוא אומר שהוא... מה שהמחשבה שלו לא השתנתה. זה מה שהוא אומר. ואני אומר לו שאין דבר כזה להרגיש מילואים. נכון. אבל המחשבה שלו מחויבת להשתנות. אני רוצה להתרכז איתו עכשיו. אתה, מה הבנת? מה אנחנו מחפשים? אתה זוכר מה שאלת אותי בהתחלה? אני אתמול פעם. אתה שאלת אותי מה עושים כשמגיעים למצב שבו אתה עדיין רוצה משהו ואתה לא יודע מה, נכון? אז עניתי לך שלך. הכל שאותי ריקה. את זה עדתי אתמול או יודע היום? אתמול לא חוויתי שירקה, היום אני חווה שירקה. תשובה, זה לא משנה אם חווית שירקה. אתה אומר, אתמול לא חווית... אבל הפריע לי שירקה, והיום הפריע לי שירקה. נכון, אבל אתמול הפריע לך משהו אחר. אתה יכול לשאול שאלה אחרת? לא, אתמול לא הפריע משהו דבר. אתמול חוטבת שהיא מלאה? לא, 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 תקשיב, אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל מה גורם לכך שיום אחד אני אחשוב שזה חסר, ויום אחד ברגע הבא אני אחשוב שהוא חסר. זאת שאלה חכמה. אבל אנחנו עכשיו שואלים, שזה בעצם לשאול למה יש שינויים בעולם. אבל אנחנו עכשיו שואלים שאנחנו מנסים להבין משהו אחר. גם כשאתה לא רואה, אתה אומר, אני יודע שהכוס ריקה, יום אחד זה מפריע לי, יום אחד זה לא מפריע לי. אפילו באותו יום פעם אחת זה מפריע לי 30% פעם 20. נכון, אבל תמיד, אבל גם אם זה לא מפריע לך בכלל, אז משהו אחר מפריע לך באותו רגע. אין מצב ששום דבר לא מפריע לך. ואני חידדתי לך שאפילו כשאתה שמח, זה רק בגלל שמשהו מפריע לך, כי אחרת לא היית יכול לשמוח. למה אתה שמח? כי התמלא לך רצון, נכון? זאת אומרת שאתה כרגע חווה רצון. אם היית שוכח שרצית, היית יכול להיות שמח. כשאתה לא מרגיש חיסרון, אני שמח. כשאתה לא מרגיש חיסרון, כי אתה חווה את מילוי החיסרון. לא, אבל אם היית שוכח... זה רצון ומילאתי אותו. תקשיב, תקשיב, כשאתה לא חווה חיסרון... כשאתה לא חווה חיסרון, אתה לא שמח. כשאתה לא חווה חיסרון בכלל, אתה לא שמח ולא עצוב. כשאתה חווה חיסרון ואתה חווה אותו מתמלא, אז אתה שמח. יש לך להשמע. תתרכז, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב. שנייה, שנייה, אני רוצה לחדד. אם אתה רעב ואני מביא לך אוכל, זה משמח לך. אבל אם אתה שוכח שהיית רעב, זה לא משמח אותך. אז אני אומר לך על זה. כן. אז אני אומר שלא בגלל זה, אני אומר שאני זוכר, בוא, עכשיו אני זוכר שאתמול הייתי רעב, ועכשיו אני לא רעב, לכן אני שמח, כי לא חסר. לא בגלל ש... אבל עדיין אתה בטוח. עכשיו אני מילאתי את הרעב, אני זכור לי שאתמול הייתי רעב, ועכשיו אני לא רעב, וזה מה שעושה, שאני לא רעב עכשיו. תקשיב, אי אפשר, אי אפשר. לא שאני מילאתי את החיסרון. רגע, הבנו, לא משנה, תקשיב. לא, אי חיסרון. בסדר, בסדר, רגע, רגע. זיכרון, זיכרון של חיסרון. אבל לא היית יכול להשוות. תקשיב, תקשיב. הבנו, הבנו, זה לא משנה. בחוויה שלך, בחוויה, אתה חייב לדעת מה זה רעב כדי להיות שמח מזה שהביאו לך אוכל. אחרת לא היית יכול לשמוח ממנו, נכון? אתה זוכר שלפני 30 שנה היית רעב, בסדר? אבל אתה עדיין חייב לחוות בדמיון אפילו מה זה רעב, כי אחרת איך תשמח מזה שיש לך אוכל. זה שלא רעב. לא אכפת לי מה. אם אתה שמח במשהו, זה אומר שאתה חושב שאתה רוצה אותו.
אם אתה חושב שאתה רוצה אותו, זה אומר שאתה חושב שהוא הכסף. לא, אז זה יעזור. הוא שמח לי את השאלות חשובה, ועכשיו הוא אומר. תעצור, תעצור. אני לא שיש לי אוכל למלות את הרעב. חברים, בבקשה. לא שיש לי אוכל היום למלות את הרעב. היום קמתי הבוקר ואני לא רעב. ואני שמח שיש לי אוכל. אני שמח שאין לי את החיסרון. לא שיש לי אוכל למלות אם אני רוצה. תעצור, למה שאין לי אוכל? אתה שמח שאין לך את החיסרון. את זה שיהיה לך מילוי חיסרון. זאת אומרת, אתה שלשום אמרת, רע לי מזה שאין לי איך למלא את החיסרון. כאילו, מה הדבר שבסוף אתה שמח ממנו? מה הדבר? זה מה שאמר, לא משנה. אתה לא שמח מאוכל בכלל, אתה שמח מכך שאין לך חיסרון. זאת אומרת, שחסר, היה קודם חסר לך את זה שלא לך מילוי לחיסרון. זאת אומרת, משהו היה חסר לך את ההיפוך של מה ששמחת ממנו. ומה שמחת בסוף? ומה שמחת בסוף? שמחת ממשהו אחר. בסוף שמחת ממשהו? ממשהו, לא משנה מה, ממשהו? לא ממשהו, מזה שאין לך רצון. לא משנה, אתה... משהו, בסוף זה משהו. זה החיסרון. אתה בסוף תגיד, לא, אני לא שמח מזה שאני שבע, אני שמח מזה שאני לא צריך להגיע למצב שאני רעב. זה החיסרון. אז זאת אומרת שהיה חסר לך היכולת לדעת שלא תהיה רעב. במחשבה של הרעב. עכשיו שקמתי לא רעב וחסר לי משהו. תקשיב. בוא נעבור נושא אחר, תסתכל. לא משנה מה זה. בסוף, כשאתה רואה שולחן, ואתה אומר זה שולחן, אתה מסוגל להבין מה זה שולחן, רק בגלל שאתה מבין מה זה לא שולחן. אם לא היית יכול להגיד, זה חסר את הפיל, ואת הזה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, לא היית מבין מה זה שולחן, נכון? זאת אומרת שכדי להבין משהו, אתה צריך להבין מה הוא חסר. כדי להבין אני, אתה צריך להבין מה לא אני. אם לא היית מסוגל להגיד מה לא אתה, לא היית מסוגל להגיד מה אתה. נכון? יפה, זאת אומרת שמוכרח שתחווה חיסרון. זה אתה מבין? זה ברור לך? אני הלכתי לשורש של זה. לא, עזוב, לא ניכנס לזה. אתה הבנת? כשאתה אומר אני, זה אומר שאתה חווה שיש משהו שאתה לא. אם לא היית חווה, אם לא היית חווה שאתה חסר שום דבר, לא היית חווה שאתה קיים. אם לא היית חיסרון, אם אני... אם אני זה לא אתה, אם אני חופש, אני זה לא אתה. מה זה נקרא, אני לא אתה, אני חסר אותך. השלם, אני חסר את הלא אני. מה זה חיסרון? מה זה חיסרון? זה רק החלפת מילים, מה זה חיסרון? לא משהו. אם אתה לא ירוק, אז אתה חסר את הצבע הירוק. הבנת? יש הבדלה. עכשיו רגע, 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 עכשיו חכו, עכשיו בן אדם, אז הבנת את זה? אתה מבין שכל דבר שאתה אומר חלון, אתה בעצם חווה, זה לא ארון. לא משנה מה. זאת אומרת, אני, אתה חווה מה שאתה לא. כשאתה אומר, אני גבוה, אתה בעצם חווה את כל מה שלא אתה מעל ומתחת. כשאתה אומר, אני גר פה, אתה בעצם חווה את איפה שאתה לא גר. ואני מתגעגע לזה שלימות, זה מה שאתה אומר. אתה רוצה להיפטר מהמחשבה הזאת שיש משהו שאתה לא. אתה רוצה להגיע למצב שכשתראה שולחן, לא תדע מה זה. כי לא תבין מה הוא לא. למה אתה מתגעגע לזה? למה לא... למה אולי זה יותר טוב? למה אתה מתגעגע לזה? רגע, רגע, אוקיי, אוקיי, אוקיי. ולמה אתה מתגעגע לזה? כן, כן. ולמה אתה מתגעגע לזה? כי אתה חושב שאתה לא שם. לא, אבל... מה מספר? אני אומר לך, מה? אתה אומר שאני חווה... אתה שאלת... חווה נפרדות. אני חווה חיסרון, ואני לא רוצה להרגיש את החיסרון הזה. נכון, אתה לא רוצה להרגיש שום חיסרון. אני רוצה להרגיש מה? שום חיסרון. שום חיסרון, שזה אומר מה? שזה אומר להרגיש שום דבר. שזה אומר להרגיש שום דבר. אבל לא משנה עכשיו. תקשיב, אנחנו לא אכפת לנו, תקשיב. לא, אני לא אמרתי לך להאמין, אני לא רוצה להיכנס עכשיו למה זה הדבר הזה. אני רק רוצה להיכנס לדבר שבלעדיו לא יכול להיות לך תחושת חיסרון. אם לא היית מסוגל לומר מה זה לא, לא היית יכול לחוות חיסרון, זה נכון? זה הכי גיוני בעולם, זה הגיוני לך. בטח שזה הגיוני. הוא לא חכם כמוך, הוא צריך... לא, זה הגיוני לך, הוא מסתכל על משהו אחר. אבל הוא צריך עוד 3 דקות לחשוב על הנושא. עוד 3 דקות, הוא יגיד לך, וואלה, הכי גיוני בעולם. בסדר? הוא יש לו הצעה מאוחרת. מה אתה מבין? אתה מבין שאתה מבין שהגדרת הדבר היא בעצם חוויה של חיסרון? אתה מבין את זה? אתה מבין שזה חיסרון מתמיד? טוב, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו,
ואז בן אדם אומר, מה אני באמת רוצה? אז אוקיי, מה אני באמת רוצה? לא יודע. אני יודע שאני רוצה להיפטר מהחיסרון. כי אתה אמרת שאתה יודע שאתה רוצה משהו ואתה לא יודע מה. אתה יודע מה אתה רוצה? אתה רוצה לא לרצות. אתה כאילו רוצה להיפטר מהרצון. אתה כאילו אומר, אני רוצה למלא את הרצון באשר הוא. בסדר? עכשיו, אז תגיד, לאיפה זה מוביל אותנו לשלב הבא? שבן אדם, עכשיו, שבן אדם אומר לעצמו, מה האמת? האם באמת זה חסר? תסתכלו, אתה רואה את שולחן? יש שלב, תרכז גם אתה, אתה רואה את השולחן? תסתכל, בונן. מה זה? מה זה? עכשיו יבוא יום, שאתה תבין שאתה מרגיש רע מזה שאתה רואה פה שולחן. ואז אתה תגיד לעצמך, האם באמת זה שולחן? ואז אתה תגיד לעצמך, ומה זה שולחן? שולחן זה לא פיל ולא זה ולא זה ולא זה. אז אני אומר לך, רגע, זה באמת לא פיל. אתה מבין? וכשאתה לא תדע, אז השתחררת. הבנת? ואז תשאל אותי, רגע, ואם אני לא אדע, איך אני אלך את זה? לא, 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 אני מצליח להבין אותך, אני יודע... סיימת את הסיפור, אני לא אמרתי זה. סליחה. אני כאילו בא להגיד שיש שלב שאתה באמת שואל, אתה אומר, רגע, זה באמת לא מה שאני חושב שהוא לא? הוא באמת יש בזה חיסרון? אוקיי. אני יכול להבין את זה מזווית מסוימת שאני יכול כאילו למחיש אותה. אם אנחנו מדברים שאתה כמו בחלום, שהחלום נמצא בשום מקום, והכל בתוך זה, כאילו, יש בתוך החלום מרווח של זמן, נכון? אבל אם אנחנו מסתכלים, בתוך החלום הוא לא קיים, המרווח הזה, הנקודה. אז נכון, כל הדברים מתרשים אותו, אין עבר, אין עתיד, אין עובד, כאילו, הכל באותו זמן. כשאתה תתבונן על זה, תקשיב. אבל זה עמדה שכלית. תקשיב, תקשיב, בדיוק מה זה, כשאתה רואה, כשאתה רואה על השולחן מיץ, ואתה רוצה לשתות, אבל מה נשתה את זה, את זה או את זה, אתה כאילו רואה את זה, נכון? תבין? אז אתה אומר שאתה בחלום, אתה רואה את זה, אתה כאילו רואה את ה...